עכשיו טבלה מאוד מעניינת על המיוחד שבעשירי לטבת, צום עשירי טבת, מחר צום חשוב ביותר, ידוע שאם היה בשבת, עשינו גם בשבת, היה זוכה את השבת. ומפורסמים דברי החתם סופר, שנראה מיד מה שהוא אומר. בכל זאת, צום משמעותי ביותר, חשוב ביותר, ותקווה באמת שנזכה שיהפך ליום טוב. אם כן, נראה לפני זה את הדברים של החתם סופר, שמובעים בהידברות, ערוץ ההידברות, והוא כתב אותם. בכל זאת, זה מה שראינו בהידברות, עשרה בטבת, עשרה בטבת, החתם סופר מצום עשרה בטבת, יום הדין לבניית בית המקדש. החתם סופר מסביר את יחידותו של צום עשרה בטבת, ותשובתו מסמררת, בכל שנה השם דן האם בית המקדש ייבנה השנה, או חלילה תימשך הגלות, לא יאומן. כמובן שזה הסיבה, היות וזה ממש תחילת המצור, הייתי ראשון, וזה התחלה, תחילת החורבן, לכן הצריך הזה מאוד משמעותי. אם כן נראה, קודם בתורה מאוד משמעותיים על היום הזה. כן, מה חיפשתי ומה אתם רואים פה? דבר ראשון, חיפשתי אם יש משפט שאומר בטבת תשפ"א. כן, נו. אומרת לי התורה שזה הבלופרינט של הבריאה. דרך אגב, זה תוכנה שתורים פה את כל התורה. עוד צריך להיות, כיפה, מה זאת השלח את כל מגפתי? יש מגפה גם. מגפותי. בכל זאת, תוכנה של דוקטור רוטנברג, שבעצמו ברוך השם ראה את התופעה הזאת מפרופסורים, שניהם באמת מדענים שלומדו ברוסיה, באו מרוסיה, וכמובן שראה את התופעה הזאת, בנה תוכנה, שבאנו משתמש גם אחרים, כדי למצוא את היסוד של הדילוגים, כמובן שגם הגדולים מהקבלה הרמה, כמו שבדבר, מביא את זה הבבולפיה, הבנו בחיי, השתמש ב-800 שנה בזה, לגבי המולד של הירח, לפני זה גם נעשה. מקובלים השתמשו בזה, לגבי שמות השם. בכל זאת, יש לנו דברים מעניינים פה, פעם אחת בתורה בטבת, תשפ"א, יוד, אולי גם אפילו להגיד שיש איזה קשר ליוד, ומיד רואים פה בהגבלה, יוד טבת, זה הצום של יוד טבת. צום צוהר, יום של צום שבו נקבע שיש שם משפט בשמיים, אני חושב שזה משלב עם האותיות, בטבת המשפט בשמיים, לא יאומן. ומה שנקבע זה לגבי המקדש, יישאר חרב או ייבנה, וכשייבנה כמובן נזכל משיח, הוא זה שמסייע לבניין המקדש. משיח מופיע פה, אליהו שבא עם המשיח, והמדהים ביותר שהשנה הזאת מופיעה עוד פעם פה, אבל בצורה כזאת שרחוקה להיות מקרית, ב-A-T-P-A לפות אחרות. אם קרבים פה באמת השנה המשמעותית ביותר, השנה הזאת, תשפ"א, ככה שהיו צוות של השנה, צום יום צוות, זה מאוד לא פשוט. זה זמן שיכול לזכות אותנו במשיח, במניין המקדש, לשבת ולבית הרבה עצמכם, לצאת שלום בארץ. כמובן, משפט, משפט, לפני השם אלוקיכם, צריך לדעת, אנחנו רוצים לפני אלוקיכם, אני השם אלוקיכם לדעת, שאנחנו נסיים מצב מאוד מאוד משמעותי. סום היוצאת בית עשירי בטבת הזה. אבל על ידי תשובה, אם נעשה תשובה, לשמור את כל המצוות, המצווה והחוקים, אז באמת אז נזכה לשלום בארץ, שבת בארץ, בבטח בארץ. והשם ישבית חיה רעה מן הארץ, נו, יש לך יותרות, טרוריסטים אכזרים.
חיים, ראינו. אם כן, יהיו לך חיות רעות, שהשם ישביץ אותם, אבל כדי להשביץ אותם, צריך לשמות את המצוות, את החוקים. אם כן, טבלה מאוד מעניינת, מאוד משמעותית, כמובן, שבמחל בתורה, מופיע בטבת, היטב שנפעל. כמובן, והצופה של בית הפשנפה עוד רחוק מלהיות מקרי. אם כן, ניתן השם באמת ש... קדוש ברוך הוא יבטל את כל המגפות, כן, כל מגפת זי, שהשם שלח לשרנו כדי לעורר בשואה, אז זה המצרה. ואז נזכה במשפט, המשפט בשמיים, ונזכה למשיח, אליהו, בבית המקדש, במהרה בימינו.